סינוסיטיס היא דלקת של רירית הסינוסים, מערות הפנים והאף. היא יכולה להיות סיבוך של שפעת, זיהום ויראלי של דרכי הנשימה העליונות, או יכולה להופיע כזיהום חיידקי, פטרייתי או מחלה דלקתית ממקור לא ברור. על אופן הטיפול בסינוסיטיס, בסרטון הבא. אז איך בעצם אנחנו מטפלים בסינוסיטיס? יש שני סוגים עיקריים של סינוסיטיס. אחד זה סינוסיטיס אקוטית או חריפה, שזה מחלה שנמשכת עד 4 שבועות. סוג שני זה מחלה כרונית, זה מחלה שנמשכת חודשים, שנים, מעל 12 שבועות לפחות. אז סינוסיטיס חריפה או מחלה שמשך הזמן שלה הוא קצר יחסית. בדרך כלל הגורם הוא חיידק, ולכן גם הטיפול הוא טיפול אנטיביוטי. ההבחנה היא יחסית קלה על ידי סיפור מאוד אופייני, אף סתום, נזלת מוגלתית, כאבי ראש, זה הכל תלונות מאוד אופייניות. אנחנו עושים את ההבחנה של סינוסיטיס ובעצם נותנים אנטיביוטיקה וזה כל הסיפור. בסיטואציות מאוד מיוחדות אנחנו יכולים להוסיף תרופות שנוגדות גודש, אנחנו יכולים להוסיף ספרי לאף, תרופות נוספות שהן יכולות להינתן, זה תרופות אנטי-היסטמיניות הן נקראות, אלה כדורים שהם נוגדי גודש שהם לא בספרי. את הכדורים האלה אפשר לקחת לפרקי זמן יותר ארוכים והם לא גורמים לשום נזק ולשום בעיה. ובמקרים יותר קשים אנחנו יכולים לתת סטרואידים. סטרואידים זו תרופה מאוד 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 יעילה לאנטי דלקתית, היא גורמת לירידה בגודש בתוך האף ובבצקת בתוך האף. עד כאן טיפול בסינוסיטיס אקוטית, סינוסיטיס חריפה. במקרים שבהם הסינוסיטיס לא מסתדרת, במקרים שבהם אנחנו חושדים או חוששים שיש חדירה של הזיהום לעין או למוח, מופיע אודם או בליטה של העין, מופיע בלבול וירידה במצב ההכרה, אנחנו כמובן מאשפזים את החולה ונותנים לו את האנטיביוטיקה הזאת לתוך הווריד. מדובר באנטיביוטיקה הרבה יותר רחבת טווח והרבה יותר יעילה מהטיפול הרגיל שאנחנו נותנים בבית. הטיפול בסינוסיטיס כרונית הוא סטרואידים ואנטיביוטיקה ביחד, כשבאחוז די גדול מהחולים לצערי הטיפול הזה לא מצליח. ולכן בחולה שלא הגיב לאנטיביוטיקה ולסטרואידים אנחנו מציעים ניתוח. מה בעצם אנחנו עושים בניתוח? הסינוסים הם חללים מלאים אוויר והם מחוברים לאף על ידי מערכת של מעברים. זה לא סתם פתח לתוך האף, אלא זאת מערכת מעברים שבנויה מלוחיות דקות של עצם. המטרה של הניתוח היא קריטה של כל לוחיות העצם הקטנות ויצירה של מעבר אחד רחב בין הסינוסים לבין האף. אנחנו בעצם תופרים את הניתוח לחולה הספציפי. נגיד יש חולה שיש לו בעיה רק בסינוס אחד, רק הסינוס של הלחי מצד שמאל. אנחנו לא מנתחים את כל הסינוסים. אנחנו פותחים אך ורק את הסינוס של הלחי מצד שמאל, מנקים אותו, שואבים את מה שיש בפנים, שוטפים אותו אם צריך, משאירים פתח גדול ויפה לתוך האף, ובזה סיימנו בעצם את התפקיד שלנו. הסיבוך השכיח ביותר הוא הידבקויות. אנחנו יוצרים מערכת מעברים רחבה ויפה בסוף הניתוח, אבל היא מתמלאת בדם, בהפרשות, לפעמים בזיהום. אם אנחנו לא ננקה את החלל הזה ונתחזק אותו לאחר ניתוח, אנחנו בעצם יוצרים מצב שבו עלולות להתפתח הידבקויות וזיהום של החלל הזה, שבעצם יפריע להחלמה וייצור החלמה לא טובה של החלל. סיבוכים פחות נעימים, אבל מאוד נדירים יחסית, יכולים להיות פגיעה בעין. בזמן שאנחנו מנתחים, הגבול של הסינוסים הוא ערובת העין. עלול לקרות מצב שבו אנחנו נכנסים לתוך ערובת העין וגורמים שם לנזק. סיבוך נוסף הוא פגיעה בבסיס הגולגולת. התקרה של הסינוסים שלנו היא הבסיס של הגולגולת, מעל התקרה יושב המוח. יכול להיות מצב שבו אנחנו פוגעים בתקרה הזאת של הסינוסים, פוגעים בבסיס הגולגולת וגורמים לדליפה של הנוזל של המוח. מדובר בסיבוך שאסור שיקרה כמובן, אבל כשהוא קורה זה סיבוך שהוא יחסית קל לתיקון, ואנחנו עושים את התיקון תוך כדי הניתוח. שוב, סיבוך לא נעים, אבל סיבוך שאפשר לפתור אותו יחסית בקלות.